טיפ עיצוב. כשאנחנו מתכננים פריסה של עריכים על הקיר, ניקח בחשבון את הכלים הסניטריים שנמצאים עליו. למשל, אם יש אסלה במרכז הקיר והריח שהוא גדול ממנה, ניקח את זה בחשבון ונחתוך את הריח באמצע כדי שהוא יהיה בדיוק במרכז האסלה. אחרי שסיימנו לתכנן את הפריסה, נספור את העריכים שאנחנו צריכים. לא תמיד המטר המרובע ייתן לנו את הכמות המדויקת, ולכן אני תמיד ממליצה לספור ממש את כמות העריכים המבוקשת, ואותה להזמין בתוספת 10% פחת.